הוא עם קריש. מישהו יודע להציל אותו? הוא נראה לי הוא עזב אותו. תקשיבי גברת. וואו, וואו, הוא עם הקריש, הוא רב איתו. הוא מתכסח איתו. וואו! הם אוכלים אותו, זה... תמיד, הוא אכל אותו. מה איתו? הוא אכל את הבן אדם. אין לי מה לעשות אחי. אתה לא נכנס למים! הוא עדיין רב איתו, הוא עדיין רב איתו. אתם רואים אותו עדיין? הנה, הוא עדיין שם, הוא עדיין שם, וואו, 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 אף אחד לא מעיז, הנה, הנה! וואו, מסכן הבן אדם. אתם עדיין רואים את הבן אדם? תבואו זריז, נו. עכשיו לא רואים את הבן אדם כבר. לא רואים את הבן אדם. זה נראה לי אבוד.